שמעתי קופצד ג' הפרש בין שבת לראש חודש. עוד השבת מגיעים לבחינת גוף. לכן בשבת אומרים לדוד ברכי נפשי וגומר. וכל קרביי, היינו, לבחינת גוף. השם כן בראש חודש הוא בחינת נשמה. המגיע, האור, הכוונה, רק לבחינת הנשמה, ולא לגוף. לכן אומרים ברכי נפשי לבד. ולא בכל קרביי, שזה הכוונה לגוף. משום שאינן מגיעות לגוף. רוצה לומר שהנשמה זה רק הכנה לקראת מטרת הבריאה שהיא חוכמה. שבת ימין עולם הבא, הכוונה כפי שצריך להיות בתכלית. במצב שנגיע למטרת הבריאה. וראש חודש זה רק נקודת ציון אמצעית שהיא הליכה לקראת המטרה. לכן יש הבדל בין שבת לבין ראש חודש. אולי נכון יותר, חשוב גם לשאול מה ההבדל אם כך בין ראש חודש לסתם מועדים. כל מועד ומועד, צריך לדבר על בחינתו, אבל באופן כללי, גם המועדים הם בחינת נשמה, הם גם אמצעי למטרה, הם עדיין לא המטרה, ולכן שבת עולה על כולם.